טוב, שלום לכולם. אני אעשה לכם סרטון של פירוק של ה-M4 הזה. הסרטון הזה גם מתאים למי שיש לו את האמתן, הם בעצם מתפרקים בדיוק באותה צורה. אמתן, M16, M4, כולם מתפרקים בדיוק באותה צורה. אז קודם כל, בטיחות, אנחנו רואים שאין מחסנית בנשק, אין שום תחמושת בסביבה, סטריליות מבחינת התחמושת והנשק. מק פורק נמצא בתוך הרובה. עדק, אין שום סיבה לגעת בעדק לנקור במהלך הפירוק. אנחנו קודם כל נוציא את המק פורק החוצה. יש לנו פה את הפין הזה, אנחנו נדחוף אותו החוצה, נלחץ עליו, נוציא אותו מהצד השני, ואז בעצם הרובה נפתח. אני ממליץ גם לפרק עם הפין השני, נלחוץ גם את הפין הזה. הפין הזה שנמצא פה, ללחוץ אותו, להוציא אותו מהצד השני, ואז בעצם הרובה מתפרק לשתיים, חלק תחתון, חלק עליון. חלק התחתון נניח אותו בצד. עכשיו אנחנו בעצם רוצים להוציא את המכלול החוצה. יוצאים על ידית הדריכה, והכל בעצם יוצא לנו החוצה, בריח וידית דריכה. טוב, אחרי שפירקנו את הרובה בעצם אני רוצה לפרק את המכלול. בסדר? שבשביל לפרק את המכלול אני צריך קודם כל את הפין הזה להוציא החוצה. שימו לב, פין פציל, קטן מאוד. שים לב לא לאבד אותו, להניח אותו בצד. אחרי שבעצם הוצאתי את הפין הזה, הנוקר בעצם יוצא החוצה. אפשר לראות את הנוקר, אני גם אותו מניח בצד. לאחר מכן צריכים לדחוף את הבריח פנימה, לסובב את הפין המרובע שנמצא פה, למשוך אותו החוצה. הנה הוא בחוץ, גם אותו מניחים פה, ואז בעצם הבריח יוצא החוצה. בסדר? זה הפירוק שאנחנו בעצם עושים. מעבר לזה אנחנו לא מפרקים שום דבר. טוב, לאחר שפירקתי בעצם את המכלול לגורמים, מה שאני אוהב לעשות, שוב פעם זו השיטה שלי, כל אחד יכול לעבוד בצורה אחרת, אבל זו השיטה שלי מבחינת יעילות של זמן. אני לוקח את החלקים שבעצם אני מנקה, מניח אותם בתוך התבנית החד פעמית הזו. אני לוקח שמן, זה שמן רגיל, שמן צהלי רגיל, מרסס אותם בצורה הזו, גם כמובן את הבריח עצמו. נוקר, אני מרסס אותם ובעצם משאיר אותם לעמוד עם השמן. השמן הזה בעצם מרסס מהם את הפיח. אני לוקח את החלק העליון של הרובה, קנה, מכניס את השמן פנימה, שם את הקנה פה בתבנית על מנת שהשמן לא יעבור לי למטה, ואני מכניס שמן לתוך הקנה, פה על כל האזור הזה, איפה שהחלקים נעים, מכניס שמן פנימה, תן השמן קצת לתחתך למטה, לוקח את החוטר הארוך שיש לי, קודם כל את בית הבליעה בצורה הזו, שימו לב שהברשת הזאת בעצם מנקה את כל אזור בית הבליעה. לאחר מכן אני מחליף את הסוג מברשת הזאת במברשת הקטנה הזו שנכנסת לתוך הקנה. ואני מתחיל בעצם לקרצף את הקנה עצמו. כמובן אני עושה את זה רק אחרי שהכנסתי שמן לתוך הקנה. כרגע אני מניח לכל החלקים האלה לעמוד עם השמן, בשביל שהשמן בעצם ימוסס את הפיח ויהיה לי יותר קל אחר כך להסיר אותם. החלק שאני הכי הרבה צריך לשים עליו דגש, לנקות אותו, זה החלק הזה. אז לכן אני מקרצף
עם הדבר הזה, עם הסקוץ' הזה, כמה שרק אפשר את הפיח מהבריח. החלק הזה, פה מצטבר הכי הרבה פיח באזור הזה. יש כל מיני כלים מיוחדים לעשות את זה, אני אוהב לעשות את זה עם הסקוץ'. נקצף את השיניים שלו. לוקח את המקל, גם אותו מקרצף, מוריד ממנו את כל הפיח. גם החלק הזה. נכנס פנימה כל המקומות. לאחר מכן באמצעות איזשהו סמרטוט מנגב מייבש אותו לגמרי, נכנס פנימה לכל המקומות, לכל החורים. זה כרגע שמן עם לכלוך, ולכן אני רוצה להסיר אותו כמה שרק אפשר. נכנס גם לפה פנימה בצורה הזו. תראו כמה שחור אני בעצם מוציא מבפנים. שימו לב כמה שחור. אפשר להכניס את האצבע פנימה. לנקות גם מבפנים. עוד דרך בעצם להסיר את כל הלכלוך, להשתמש בספרי קרבורטורים כזה, ספרי ניקוי גלמים, ובעצם להסיר את כל השחור וגם מהבית. שימו לב כמה שחור יוצא ברגע שאני עושה את זה. צורך, זה כבר נקי. מה שאתם יכולים לראות, הנוקר מבריק ומוכן. גם הבריח עצמו אפשר לראות נקי ובעצם יבש, כבר מוכן לשימון. ניכנס פנימה לתוך הפני נוקר, לנקות כמה שרק אפשר. אפשר לעשות את זה גם באמצעות מברשת שיניים ישנה, אבל הספרי הזה פשוט עושה את העבודה יותר טוב מהכל, חוסך הרבה מאוד זמן. כמו שאתם יכולים לראות, המתכת נקייה לגמרי, אין לכלוכים, אין גרדים, אין שום דבר. כנ"ל לגבי הפין הזה, גם הוא צריך להיות נקי ויבש. אוקיי, הדבר הבא שאני עושה, אני רוצה לנקות בעצם את הקנה עם כל השמן ששמתי בתוכו. מניח את זה פה ככה בצורה הזו, לוקח את הספרי הזה, מכניס פנימה, שימו לב כמה שחור יוצא לי מהקנה שאני עושה את זה. אחרי שבעצם עשיתי את זה, אני רוצה לייבש את הקנה בצורה סופית, לכן אני ארכיב את החוזר הזה שהכנתי מראש.
ופשוט אכניס אותה פנימה. אכניס אותה כמה פעמים. אפשר לעשות את זה או עם החוטר הזה שקיבלנו בערכות של האימתנים אז בזמנו, או בעצם עם פלנלית. אני בנוסף לזה משתמש גם במשחולת הזאת, שהיא עושה לי בעצם את הווידוי לזה שהקרנה שלי יבש. מכניס אותה מפה דרך בית הבליעה בצורה הזו. וככה אני בעצם רגוע לגבי הקנה שלי. עכשיו מה שנשאר לי לנקות זה פה, לייבש פה, אם נשארו פה שאריות של שמן, לייבש אותם באמצעות הסמרטוט הזה. פשוט מאוד מכניס פנימה, רואה שהכל יבש, שאין שאריות של שמן. הכל פה אמור להיות יבש. לקחת איזשהו סמרטוט, פשוט מאוד להכניס את האצבע פנימה כמה שאפשר לתוך בית הבליעה ולנסות לייבש כמה שרק אפשר. טוב, זה מבחינתי מספיק יבש. זה לגבי המכלול והחלק העליון של הנשק. לגבי החלק התחתון של הנשק, פה אין יותר מדי התעסקות ואין יותר מדי מה בעצם לנקות. אז מה שאני בעצם עושה, פשוט לוקח את הסמרטוט ומנקה. אם אני רואה לכלוכים למיניהם, גרדים, שבבים, פשוט מאוד מנקה פה. לרוב זה נשאר נקי, אין כל כך מה לעשות עם החלק הזה. כמובן שאם מזהים פה לכלוך, גרדים, פיח, אז כן, אפשר לשמן, לקרצף באמצעות נברשת ולהוריד את זה אחר כך עם איזשהו שמן שמסיר את זה, אבל פה אין יותר מדי התעסקות. טוב, לגבי השינון של הנשק, אפשר להשתמש בשמן הצה"לי, בספרי. אני מעדיף להשתמש במשהו שהוא קצת יותר איכותי וגם מאפשר לתת כמות מדויקת של שמן ולא בעצם להציף את הנשק בשמן איפה שלא צריך. אז קודם כל מבחינת המכלול, הבריח עצמו, פשוט מורח עליו שכבה דקה של שמן, בצורה כזאת, שתהיה שכבה דקה על כל האזור הזה. גם פה, לא על פני הנוקר, רק על החלק החיצוני, מורח בשמן. המכלול עצמו, איפה שאנחנו יכולים לראות שיש שחיקה במתכת, אלה המקומות שבעצם אנחנו משמנים. פשוט מאוד גם טיפות בודדות ומייצר שכבה דקה של שמן. גם ידית הדריכה מקבלת ממני טיפה אחת בודדת של שמן בצורה כזאת. יכולים לראות שיש פה סימני שחיקה גדולים מאוד במתכת. אנחנו רוצים לשמן את החלק הזה. בחלק הזה של הנשק אני משמן את כל החלק הפנימי. פה גם בטיפה אחת בודדת על האצבע פשוט נשמן את האזור הזה איפה שהמכלול בעצם נע. לא מכניס בשום אופן, בשום שלב שמן לקנה. הקנה כבר יבש, הוא חייב להישאר יבש. אסור שיהיה שמן בכלל בקנה בנשק. חלק התחתון של הנשק, אפשר לקחת טיפה אחת של שמן ולהניח פה על הקפיץ הזה, על הקפיץ של ההדק, חלק הזה. וזהו לגבי השימון של הנשק. טוב, לאחר שסיימנו בעצם לשמן את הנשק ולנקות אותו, אז אנחנו נרכיב אותו כרגע בחזרה. מתחילים כמובן מהמכלול. לוקח את הבריח, שנה חולצת כלפיי, בצורה הזאת נכנס פנימה. אני רואה פה את החור של הפין המרובע שאמור להיכנס פנימה. הוא נכנס בצורה הזו לפה. לאחר שהכנסתי אותו אני צריך לסובב אותו בעצם לצורה הזו, ואני פותח את הבריח החוצה.
אחרי שאני בעצם עושה את זה, אני לוקח את הנוקר, אני יכול לסגור ככה בצורה הזו, מכניס את הנוקר בצורה הזו פנימה, נוקר נכנס פנימה, ואני צריך לקחת את הפין הפציל ולהכניס אותה פנימה בצורה הזו, קצת לשחק איתו כדי שהוא יחזור חזרה למקום, וזהו, מכניס אותו עד הסוף פנימה, וכרגע הבריח בפנים. אפשר לראות שהבריח יוצא ונכנס, בסדר? כאשר אני ארצה להחזיר חזרה את הבריח פנימה, אני צריך להקפיד שהבריח יהיה בעצם פתוח ככה בצורה הזו. לוקח את החלק העליון של הנשק, ידית הדריכה קודם כל נכנסת בצורה כזאת, מחזיק אותה בצורה הזו, בריח פנימה, נכנס ככה בצורה הזאת, הם בעצם נכנסים ביחד ונעלתי. כרגע זה בפנים. החלק התחתון של הנשק פשוט מחבר אותם אחד לשני, נועל את הפינים, גם הפין הזה וגם הפין הזה, רואה שהם עד הסוף, ובעצם כרגע הנשק מורכב. שוב פעם נזכיר, הנשק נצור, אני לא נוגע בהדק בשום מצב. דורך כמה פעמים לוודא תקינות, נועל על עצר המחלק, מק פורק חוזר פנימה, משחרר את המחלק על המק פורק, תופס אותו במקום, וזה הכל מבחינת הפירוק, ניקוי, שימון והרכבה של הנשק.